התגעגעתם אלינו? אני אוהב למצוא את הרגע שלי לברוח, לנסוע יום יומיים לעבר תאים במוח. אני אוהב את הדרכים ואת הזמן שלי בחוץ, לילה בצפון, צימר בקיבוץ. אני אוהב להסתכל על החיים שלי מהצד, להבין שאני יודע גם לבד. אני אוהב את הצלילים החוזרים של העולם, 12 שניות לפני שנכנסים כולם. אני אוהב את הפנסים, את האורות ואת הידיים למעלה. אבל אחי אני אוהב לחזור הביתה, אחרי שלא הייתי כל הלילה, למצוא את השלווה שאני חי בה, לפשוט מעליי את החיים. איך אני אוהב לחזור הביתה, הלב של האישה שאני חי איתה, תחזיר את השפיות שלי אליי כבר, את כל הרגעים הרגילים. איך אני אוהב לחזור הביתה. את השקט, לשמוע את המציאות שותקת, נכנס לאוטו בלי כיוון, שם בוב מרלי הלקט. אני אוהב לנהוג דרומה, מצפה עד אילת, כביש 40 בלילה, נותן אחלה מפלט. אני אוהב את הגעגוע לכל מה שנעזב, זה עוזר לי להבין כלום לא מובן מאליו. אני אוהב את הנחמה שנתנה לי הבמה, כל הזדמנות שונה לפזר את הנשמה. אני אוהב את האנשים, את המשקאות, אוהב את זה לאללה. אבל אחי אני אוהב לחזור הביתה, אחרי שלא הייתי כל הלילה, למצוא את השלווה שאני חי בה, לפשוט מעליי את החיים. איך אני אוהב לחזור הביתה, ללב של האישה שאני חי איתה, תחזיר את השפיות שלי אליי כבר, את כל הרגעים הרגילים. איך אני אוהב לחזור הביתה. אז מה פה חשוב? עושה בלילות החישוב, רגל אחת בבמה, מנסה להיות שופט בשיווק, זריקת השלבים הבאים ולמרות החול הקלעים. אני לא מחליף את החיים שלי בחיים. אבל אחי אני אוהב לחזור הביתה, אחרי שלא הייתי כל הלילה, למצוא את השלווה שאני חי בה, לפשוט מעליי את החיים. איך אני אוהב לחזור הביתה, ללב של האישה שאני חי איתה, תחזיר את השפיות שלי אליי כבר, את כל הרגעים הרגילים. איך אני אוהב לחזור הביתה.